איך אני מחזירה לעצמי את הכבוד האבוד בעיני עצמי, בעיני המשפחה שלי? שאלה אותי אחת האימהות שאני מטפלת בה, והחלטתי לפתוח את זה לכולכם ולענות על השאלה הזאת כאן, כי יש סיכוי גדול שזאת שאלה שככה מניעה ומטרידה אולי עוד אימהות, עוד נשים, ואולי גם גברים. אז איך אנחנו מחזירים לעצמנו את הכבוד האבוד? בואו נשים לב קודם כל למילה הזאת, כבוד. כמה היא מילה ששוקלת כל כך הרבה, יש לה ממש טונה של משקל כזה ומשהו כזה שצריך ממש לכבד. ואני רוצה רגע דווקא להקליל אותה מהמילה קל, שכבוד בעיניי זה יכול להיות גם כבוד לצרכים הכי בסיסיים. בואו נסתכל רגע על תינוק. אתם רואים תינוק חמוד או תינוקת, כן? שזזה ומזיזה את הידיים לכל כיוון וצועקת ובוכה ורוצה לנוק ורוצה לישון ורוצה, אוקיי? ומה זה בעצם לתת כבוד לתינוק? זה למלא לו את הצרכים הכי בסיסיים, נכון? לתת לו ביטחון, לתת לו את ההרגשה שאנחנו כאן בשבילו, למלא את מה שהוא צריך. אז התינוק החמוד הזה, או התינוקת החמודה הזאת, שזה בעצם אנחנו כשהיינו צעירים, נולדנו, ומה שקורה זה שאנחנו בהתחלה אולי מקבלים את כל מה שאנחנו צריכים, וגם המילה הזאת, כל מה שאני צריכה, זה הרי כל כך, איך אפשר שהורה יכול לתת לתינוק שלו, לתינוקת שלו, את כל מה שהוא צריך? הרי גם הוא יש לו צרכים. וגם אני בתור אימא, אני יודעת שכן, היו רגעים שבהם נתתי לתינוקות, ילדים שלי, כשהם היו תינוקות, את מה שהם צריכים. אבל כן, היו גם רגעים שלא הספקתי והשתדלתי, אבל זה לא היה ב-100%, במיוחד אם יש כמה ילדים. מה שקורה בסופו של דבר לאותו תינוקת או תינוקת, שאנחנו מתחילים לפרש את כל הסיטואציות האלה, שבהם לא מילאו את הצרכים שלנו, כלא רואים אותי, או לא אוהבים אותי, או לא מכבדים את הצרכים שלי. וזה קורה לנו די בגיל צעיר, כי בוא נודה, אנחנו חיים במציאות שהיא לא אבסולוטית, היא לא טוטלית. אותם הורים שאמורים לטפל בנו, הם אמורים גם לטפל בעוד 1001 דברים מסביב. אז אנחנו לא חיים במציאות סטרילית שבה אנחנו, כל הצרכים שלנו מקבלים את כל המענה השלם, אוקיי? לא משנה אם זה הורים הכי מופלים בעולם, עדיין, תינוק, מאז שהוא נולד, יש לו חסכים, אוקיי? יש לו דברים שחסרים לו, וזה קורה ממש מגיל הכי צעיר. ואז ככל שאנחנו גדלים, אנחנו הופכים להיות ילדים. אז עוד יותר, אנחנו פתאום פוגשים סיטואציות חברתיות. אנחנו פתאום חס ושלום עושים חרם עלינו. פתאום אנחנו נוטשים אותנו. פתאום לא נותנים לנו, להורים שלנו להיות איתנו בגן, דווקא כשאנחנו צריכים ורוצים להסתגל למקום חדש. עוברים עוד סיטואציות, כן, בתור, בגיל של נערות, בגיל יותר בוגר. כל אלה סיטואציות שיש להן עקבות בתת המודע שלנו, בפרשנות שלנו של האם מכבדים אותי, האם אוהבים אותי, האם מעריכים אותי, האם רואים אותי, אוקיי? כל זה בעצם נמצא באותה הקופסה הבלתי נראית שנקראת תת המודע, שזה ספרייה של זיכרונות, של חוויות, של אמונות שלנו, לגבי החיים, לגבי מערכות יחסים עם אנשים, לגבי היחס שמגיע לי או לא מגיע לי, אוקיי? אז היות ואנחנו אנשים שגדלים בתוך סביבה, ובכל רגע נתון יש לנו אפשרות לפרש את הסיטואציות, את היחס שאנחנו מקבלים, אז יכול להיות כזה מצב שאוסף של מצבים גרמו לאותה אישה או לאותו בן אדם להרגיש שלא מכבדים אותי. שאם אני צריכה משהו, אז אף אחד לא רואה ולא שומע את הצורך שלי. וכתוצאה מזה לא מכבדים אותי. זאת הפרשנות. איך מחזירים את הכבוד האבוד? נשמע כזה בומבסטי, כן? איך פתאום מחזירים את הכבוד שאבוד כל כך הרבה שנים? אז אני רוצה פה לתת שובל של אור ותקווה. שום דבר לא אבוד. כלומר, עד שלא עשינו באמת את מרב המאמצים כדי לאזן אותו, כדי לשפר אותו, כדי לתקן אותו, זה לא אבוד. אני מאוד מאמינה, יש לי תקווה, יש לי אמונה גדולה בתהליכים שאנשים עוברים, בשינויים, בטרנספורמציות, שבן אדם יכול לעשות בתוך עצמו, ואז היחס מהסביבה שהוא יקבל זה יחס חדש לחלוטין. זה לא קורה במיידי, זה קורה בהדרגה, אבל אפשר. אפשר לבנות יחס שבו יכבדו אותי. אפשר לבנות יחס שבו יתחשבו בצרכים שלי. ומה השלב הראשון? מה השלב הראשון קודם כל?
זה לזהות מה אני צריכה, מה חשוב לי, האם אני מכבדת אותי, האם אני מכבדת את מה שנכון לי, את מה שאני רוצה בחיים האלה, את הכיוון שאליו אני רוצה לנתב את החיים שלי, האם אני מכבדת, האם אני נותנת מספיק כבוד לעצמי, למה שאני רוצה וצריכה, לקיום שלי. אז אם התשובה היא לא, סימן שיש פה איזשהו תיקון ושדרוג לעשות, זה הכל. יש אפשרות להתחיל לעשות ממש שינוי גם ברמת החשיבה, גם ברמת ההרגשה שלי עם עצמי. וכתוצאה מזה לשדר לאחרים, ללמד בעצם מחדש את האחרים איזה יחס כן מגיע לי. עכשיו בואו ניקח דוגמה. אם אני עכשיו אשב ואני אעשה לעצמי דבר הכי פשוט, ליטוף קטן בלחי. האם האנשים מסביב יעזו בכלל להרים על היד? או שמה הם ידעו, וואלה, הבן אדם הזה מתייחס לעצמו בחמלה, באהבה, בתשומת לב. אז גם אנחנו נתייחס אליו בצורה כזאת, אוקיי? ככה זה עובד, אנחנו סך הכל משקפים לאנשים את היחס שבאמת מגיע לנו. אז אוקיי, אז אם אני קיבלתי עד עכשיו יחס של לא מכבדים אותי ולא רואים אותי, בואו נתחיל לראות ולכבד אותנו. וזה מתחיל בצעדים קטנים. איזה אוכל אני בוחרת לאכול? האם אני מכבדת את הגוף שלי? האם אני מכבדת את הגוף שלי ברמה של השעות שינה שאני נותנת לעצמי, ברמה של הספורט, של הפעילות הגופנית שהוא מבקש, אוקיי? אז כבוד ברמת הגוף, כבוד ברמת הנפש. מה הנפש שלי זקוקה לו כדי להרגיש טוב? כמה זמן פנוי ביום אני צריכה? איזה עיסוקים ממלאים לי את הלב? מה אני אוהבת לעשות? האם אני משאירה פנאי לתחביבים שלי, לדברים שאני אוהבת? האם אני פוגשת את האנשים שטוב לי איתם, שאני עושה להם טוב, שהם עושים לי טוב? אוקיי, מה ממלא את הנשמה שלי? מה ממלא את המקום הכי הכי עמוק שבי? האם אני נותנת לו כבוד? אוקיי, ואם לא, אז יש אפשרות להתחיל, אתם יודעים ממתי? מעכשיו, ממש מזה הרגע, מהסרטון הזה שאתם רואים. בזה הרגע לשבת, לעשות לעצמי רשימה, מהם הדברים שאני מתחילה לכבד אותם במערכת שלי. אנחנו גוף, נפש, נשמה, אנחנו עוד הרבה הרבה חלקים. קודם כל זה, וזה רק ברמה המודעת. בטיפולים שלי, מה שאני עושה, אז אני נכנסת לתוך אותם הסיטואציות שבהם לא כיבדו אותנו, לא נתנו לנו כבוד. היו סיטואציות שבהם זלזלו בנו, סיטואציות שבהם פגעו לנו בגוף או בנפש, סיטואציות שנצרבו בתת המודע שלנו ולימדו אותנו שזה היחס שמגיע לנו. אז אם זה היחס שמגיע לי, ברור שזה היחס שאני עכשיו אמשיך לקבל. עכשיו, אם אני רוצה לעשות בזה שינוי, אין מנוס מאשר להיכנס לתת המודע. חיפשתי הרבה הרבה דרכים, הרבה הרבה טיפולים, ובסופו של דבר הגעתי לטיפול בתת מודע, גם בתת המודע שלי, וחרשתי אליו וניקיתי אותו, ושחררתי מלא דברים, ואני יכולה להגיד שהיום אני יודעת מה קורה שם. זאת לא קופסה שהיא נעולה ואין אליה גישה, יש אליה גישה. פשוט הרבה אנשים פוחדים לגעת בדברים שהם כל כך כואבים. אבל כשזה נעשה עם מדריך, עם מטפל, עם אדם שמומחה בזה ומלווה אותנו יד ביד ונכנס איתנו לסיטואציה הזאת שזלזלו בנו, שפגעו בנו, שלא נתנו לנו את הכבוד הראוי, אז אנחנו יכולים לעשות ריפוי גדול גם לעצמנו וגם לילדים שלנו, לבני זוג שלנו, לסביבה שלנו. זה שווה להיכנס לשם, גם אם זה קצת כואב, גם אם זה קצת לא נעים, אוקיי? אז איך מחזירים את הכבוד הראוי? לפעמים צריך אולי לפגוש את אותה ילדה שנפגעה, נקרא ילדה הפנימית, ולתת לה רגע מקום להיות, ולתת לה רגע את היחס שבאמת מגיע לה. יש לנו אפשרות לעשות את זה ממש מתוך ממרום גילנו, לפגוש את אותו ילד או אותה ילדה שחיה בנו, ולתת לה את המקום ואת הכבוד הראוי. ומה שקורה, וזה קורה לי מול העיניים כל כך המון פעמים באנשים שאני מטפלת, וגם לי זה קרה כשעברתי את הטיפולים האלה, זה שפשוט הכבוד מתחיל לחזור, הערכה העצמית מתחילה לחזור, הביטחון מתחיל להתמלא מחדש, ואנחנו מתחילים לחיות, לחיות לפי הדפוסים החדשים, לפי האמונות החדשות, ואנחנו מתחילים לזכות ביחס חדש מהאנשים.
זה קורה. אז אני רוצה לסיים פה בממש נימה של תקווה. כן, אפשר להחזיר לעצמנו את הכבוד הראוי, את הכבוד האבוד. זה לא אבוד. כל עוד לא נתנו לזה את הריפוי, את הטיפול, זה לא אבוד. אני מאמינה בריפוי שורשי. אני מאמינה בתיקון. ואני מאמינה בזה שאותו כבוד שעבד, הוא היה צריך להיאבד לכמה זמן. כי הכל מדויק בחיים. והנה עכשיו, אולי עכשיו זה הזמן להשיב אותו. לסיכום אני רוצה גם להגיד שברגע שהכבוד שב אליכם, הוא כבר לא הולך לשום מקום. אתם תדעו להחזיר אותו מחדש, גם אם יצאתם מהאיזון, כי כבר נצרבה בכם ההרגשה של איך זה לחיות במצב שאני מכבדת את עצמי. אי אפשר לשכוח את ההרגשה הזאת. זה חי בכם, אוקיי? מאחלת לכם דרך צלחה. תמצאו את הכבוד שלכם ותוכלו לתת אותו גם לאחרים, וגם אחרים יוכלו לתת אותו בחזרה לכם. תצליחו.